אבל את זה לא תכננתי. אני לא כזה נואם ולא מתקרב בחיי. ראיתי וגם סקרתי, טיילתי פה או שם בחיים שלי, כזה ארגון ברזולוציות כאלה, שהבן אדם יורד ומתקתק ודואג ומאחרי הקלעים. אני עובד במרפסת אחרי יום מפרק ואני רואה אותו פורץ עם התדלוק והעניינים והקשר והזה. שי, אין דברים כאלה. אוסיף עוד משהו על הקבוצה. באמת, חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם משהו. רגע, יש לו גם פה... אמרנו משמר וצדקה, אנשים טובים באמצע הדרך. אז אם הדרך היא החיים, האנשים הטובים זה בהחלט אתם. מתנה, באמת, זה לא מובן מאליו. גם אתם. הגיבוש הזה, החיבור הזה, באמת. אומרים מים ושמן לא מתערבבים, זה נכון, זה בנוס, מדעי. אבל פה במקרה אנחנו עושים אותו חומר כולנו, מתערבבים מאוד יפה. אתה רואה את הטוב של האנשים בפנים, בחיי. רק דבר אחד נשאר לי לעשות לפני שאני מרים לחיים, באמת, שי. יש משפט. גם למאיר ולגיא. רגע, שנייה. אני חייבת להגיד משפט אחד. המצליח ביותר בעסקים, האיש הכי גדול בעסקים אמר את זה. אני לא הייתי מצליח לולא האנשים שלידי. שיש לך שתי עריות כאלה לידך, כמו גיא ומאיר, שעובדים מאחרי הקלעים בשקט, ברוגע, בנועם, רק אתה מרגיש רק את הליטוף, את הזה, אבל הם שם. הם עובדים, הם עושים, הם שם. באמת, שפו, תודה מאיר וגיא. הם נראים. על הכסף יציב בחרנו, מספר אחד. עכשיו אני אעשה לכם סיכוי של שי, בדיוק דקה. דקה זה הרבה לסרטון. אני הולך לחרטט לכם כמה שמות, מפלה שפיכנהאוזן ב-7:40, במעבר שפיכנהאוזן ב-8:30, לא להחלט, רבותיי, אנחנו בגירעון. יאללה, איזה מצחיק. הרצל משוגע.